50,000 ישראלים לצאת לטבע, להשתתף בתהלוכות הביקורים במושבים ובקיבוצים. בחיי להפרטה שעוברים רבים מהקיבוצים בימים אלה, נוספו גם כמה ענפים שלא הוגלנו לראות שם בעבר, כפי שמתווך דרור גלוברמן. אני בן דור שני, דור שלישי, דור רביעי. טרקטור, מודל 62 שלנו. היו שם ענף הפרחים, ענף הלול, הרפת, מטעי האבוקדו וגידולי השדה. כל ענפי המשק התכנסו היום לחגיגת ביקורים. כבר הרבה שנים לא היה את הלוחה, ועכשיו לכבוד 80 שנה לפרוויקים, כולם התארגנו ונתנו שכם ועבדו, תראו את התוצאות, עבדו יפה. זה מן הכלל, חבר'ה. בערים היה יחסית שקט היום, אבל בקיבוצים ובמושבים התכנסו אלפים כדי לשמור על המסורת ללא שינוי, כמעט. כל הענפים הביאו את התבואות הראשונות שלהם לתהלוכת הביקורים, מהמטעים, מהלולים, מהשדות, וכמובן, גם משטחי הנדלן. קלמנטינות, אני יודע מה, תפוזים, דירות להשכרה עכשיו. אנחנו הדבקנו על העגלות דברים, ואז אנחנו נוסעים בעגלות. ומה העגלה הזאת מייצגת? תראה להזכיר. אבל איך זה קשור לחג שבועות? השכנים טובים בעיניי. ואיפה הביקורים שלכם? שכר דירה? שכר דירה. כן, קבלו את הענפים החדשים, הדירות, הצימרים והמגדלים שזכו לייצוג מכובד, כמו גם הפסיכולוג והקונדיטור. אבל דבר אחד לא השתנה. את הבמה תפסו הביקורים האמיתיים. ובלי להתרחק מהקיבוצים, לא בכל יום מרוויח חבר קיבוץ מיליון שקלים. באחרונה זה קרה לחברי קיבוץ לוחמי הגטאות בזכות איש אחד, גזי קפלן, האיש שהקים את אימפריה טבעול והפך למנכ״ל אוסם. אורן אהרוני פגש אותו ומצא טיפוס שונה בנוף המנהלים.